אז הגשם יימשך גם במהלך הלילה הקרוב, כמעט בכל האזורים מלבד אילת, אנחנו מדברים על 9 מעלות בלבד בהרים, זה כבר ממש קר לאורך מישור חוף, 14-15, בצפון הנגב 13, אילת 16 מעלות, גם הלילה, גם אחר, חשש מפני שיטפונות, החשש מפני הצפות לאורך מישור חוף נמשך, כי גם אחר הדגש בגשמים זה על מישור חוף, אלה הטמפרטורות 12-13 מעלות, לאורך מישור חוף 16-18, בצפון הנגב 16, אילת 22 מעלות, והתשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, מחר עדיין יום חורפי. יכול להיות שבעוצמות, מלבד מישור חוף, נרגיש איזושהי חלשות, אבל ימשיך לרדת גשם מדי פעם. רק בשעות הלילה, המערכת הזאת תתחיל להירגע. שישי, מדי פעם גשם לאורך מישור חוף. לא הייתי משנה תוכניות, שבת, ראשון, שני, רק לצאת וליהנות ממה שירד היום.